אהלן, זו הטעות שאתם רוצים למנוע כשאתם באים לקנות משכנתה, ואני גם מלמד אתכם איך להימנע ממנה. נעים מאוד, שי בן משה, ואני עוזר למשפחות לקנות את המשכנתה בצורה מדויקת לפי היכולות שלהם במדויק. אז קודם כל, מה הטעות? הטעות היא להחזיר החזר חודשי הכי נמוך שאפשר במשכנתה. ואני אסביר, כשאתם באים לקנות משכנתה, אתם באים לבנקה, אומרים לו, תן לי את ההחזר החודשי הכי נמוך, ולא את העלות הכי נמוכה. ההחזר החודשי הכי נמוך זה אומר שבהכרח חייבים לפרוס את המשכנתה ל-30 שנה, ואגב יש בחברות ל-40 שנה. כשאנחנו פורסים ל-30 שנה, בעצם ההחזר החודשי קטן, אבל העלות היא הרבה יותר יקרה. לעולם הלוואה קצרת מועד היא זולה יותר בעלות שלה, לא משנה מה הריבית שלה, לעומת הלוואה ל-30 שנה. דבר השני, על מנת להוריד עוד את הריבית, הוא חייב להשתמש במסלולים מסוכנים יותר, בריבית נמוכה יותר, כמו צמודי מדד. ואז הריבית אומנם היא נראית זולה, אבל כל חודש הקרן שלכם תופחת ותופחת, ואז בעצם אתם יכולים לשלם הרבה זמן, אבל החוב שלכם במקום שירד, הוא יעלה. ואז אתם נדפקים פעמיים. 1, העלות היא מאוד מאוד גבוהה. 2, הקרן שלכם לא ירדה אלא תפחה. אז לא החזר החודשי הכי נמוך, אלא העלות הכי נמוכה. תכתבו לי פה בתגובות על עוד איזה טעויות אסור לעשות במשכנתה.